אני עופר כסיף, חבר המשקר הפוליטי של המפלגה הקומוניסטית הישראלית וחבר הנהגת חדש, ראשון הסרבנים שנכלה באינטיפאדה הראשונה, גאה להדליק משואה זו בשם ולמען סרבני הכיבוש ובקריאה דרישה ותקווה לשינוי עמוק ומהיר של פני החברה בה אנו חיים, מחברה גזענית ומדירה לחברה שוויונית ומכילה, מחברה כובשת לחברה שוחרת שלום צודק וכן, מחברה בה הרווח והבצע שולטים לחברה בה שוררים צדק חברתי ושוויון אמיתי. ערב מאסרי הראשון בשל סירובי לשרת בשטחים הכבושים בדצמבר 1987, ראיתי באימה כיצד הופך הכיבוש הישראלי לברוטלי ואכזרי יותר ויותר. בפעם הרביעית בה נחלטתי בספטמבר 1993, צפיתי בחצר כלא 6 בחתימת הסכמי אוסלו ממצעת הבית הלבן. אז עוד קיוויתי ואף האמנתי שלא יחלוף זמן רב עד יחוסל הכיבוש ושלום צודק יכון בין העמים. לצערי התבדיתי, ובמקום שלום אמת נוכחנו כי הכיבוש רק העמיק והתרחב, וכך גם ההתנחלויות. יחד עמם גברה גם האלימות הרצחנית ממנה נפגעים וסובלים כולנו, בנות ובני שני העמים. עם זאת, ככל שאימי הכיבוש והאלימות נמשכים ואף מחריפים, כך גם ההתנגדות להם, בבילעין, בנעלין, בשייח ג'ראח ואף בקרב תנועת הסרבנים. בימים אלה ממש נמצאים במאסר שני סרבני כיבוש, הסרבנית נועם גור והסרבן אלון גורמן. מכאן אני שולח ברכות הערכה וישר כוח לשניהם. לא רחוק מכאן מדליקים משואות אחרות, משואות שנאמר עליהן שהן מציינות את יום עצמאותה של מדינת ישראל. אך אותו טקס מתעלם מאסונו של העם הפלסטיני, מהנכבה ומהאפליות מהם סובלים האזרחים הפלסטינים. לא פלא הוא שאחד ממדליקי המשואות בהר הרצל הינו יושב ראש הקרן הקיימת לישראל, שחתום על גזל אדמות בחודשים האחרונים על הגזל של אדמות אל הרקיב. אולם הטקס בהר הרצל מתעלם לא רק מהאסונו של העם הפלסטיני, אלא גם מהעובדה כי רוב רובם של אזרחי המדינה, ערבים פלסטינים ויהודים כאחד, אינם עצמאים כלל, לא כלכלית ואף לא אזרחית ופוליטית. ממדי העוני והפערים החברתיים מעידים על תלות של רוב הציבור במיעוט בעלי עון ומעסיקים תאבי בצע, ולא על עצמאות משום סוג מהותי, שכן גם החופש מעוני הוא מחסור, אולי בעיקר החופש הזה הוא היבט של עצמאות. כפי שאמר לא פעם פרידריך אנגלס, עם הכובש עם אחר אינו יכול להיות חופשי. גל החקיקה הגזענית והאנטי-דמוקרטית של השנה האחרונה איננו אלא היבט נוסף של חדירת הכיבוש לתוככי החברה הישראלית עצמה. דבר נוסף המצביע על היעדר עצמאות ממשית של מה שמכונה האזרח הקטן. כל עוד משרתות ממשלות ישראל את האינטרסים האמריקאים, איש מאיתנו לא יוכל להיות עצמאי מהתערבות ומשיקולים זרים, וממילא חופשי ממלחמות ומאובדן. לסיכום, בחיבורו לשאלת היהודים הסביר קרל מרקס כיצד ייתכן מצב בו מדינה תהיה עצמאית בזמן שאזרחיה משועבדים. בטקס שכאן, להבדיל מהמקבילה הממסדית בהר הרצל, איננו חוגגים עצמאות של מדינה, אלא קוראים לעצמאות אנושית, לשחרור האזרחים הפלסטינים הקורים בחלקם הגדול ושחרור תושבי השטחים הכבושים הפלסטינים, מהדרה ומקיפוח, לשוויון מוחלט בין המינים, לחופש מעוני, דיכוי ומלחמות, לשילובם המלא של הפליטים, לעצמאות לכל. תודה.